הוראות לטיפול משלים לאחר ניתוח. מיד עם הגעתכם הביתה, לאחר הניתוח, לוקחים משכך כאבים אחד בלבד. חשוב מאוד, את הרגל החבושה אסור להרטיב ב-48 השעות הראשונות. מסדרים כרית עבור הרגל ומניחים אותה עליה. אחרי ארוחת הערב מתחילים לקחת אנטיביוטיקה על פי המרשם שקיבלתם. החל מהיום השלישי שאחרי הניתוח מחטאים ומחליפים תחבושות. הוראות להחלפת תחבושת. לפני המקלחת יש להסיר את התחבושת, ואז להיכנס למקלחת ללא חבישה. אחרי מקלחת להכין גיגית עם מים ופולידין 10 טיפות ולהשרות במשך דקה אחת. אחרי דקה להוציא את הרגל, לייבש עם גזה לא סטרילית ולטפטף פולידין על הפצע. להשאיר פתוח 10 דקות. לאחר 10 דקות לחבוש עם גזה סטרילית אחת ופלסטר. לא להוריד עד למקלחת ביום למחרת. בכל יום לחזור על פעולת החיטוי ולהוסיף עוד 20 דקות לייבוש הפצע עם הפולידין. כלומר, יום אחרי 40 דקות, וכן הלאה בשבוע הראשון. בשבוע השני, לאחר חיטוי בגיגית, יש להוציא את הרגל, לייבש, למרוח פולידין ולהשאיר פתוח. לא לחבוש כל עוד אתם בבית, רק ביציאה מהבית לחבוש את הפצע. פעולת החבישה. בפעם הראשונה שחובשים את הפצע, משאירים את הפצע פתוח עם פולידין במשך 10 דקות. לאחר ההמתנה, חובשים עם גזה סטרילית בגודל 5x5 וסוגרים עם פלסטר סטרילי. פעולת החבישה הסתיימה. שימו לב, למחרת, בחבישה השנייה, יש להמתין כ-20 דקות עם הפצע פתוח ומחוטא. ביום שאחריו כ-40 דקות. ביום שאחריו כשעה. וביום שאחריו כשעה ו-20 דקות לפני החבישה. החל מהיום השמיני, חובשים את הפצע רק כשיוצאים מהבית. ואחרי שבועיים, חוזרים לביקורת במרפאה. שתהיה לכם החלמה מהירה ורפואה שלמה. קרולין צמח, פודיאטרית, מומחית למחלות וכירורגיית ציפורניים.